אז תראו, התשובה היא לא חשוב אם העבר הנוסטלגיה היה מציאות או חלום. יותר חשוב מהם המאפיינים של העבר הזה, כי מתוך המאפיינים של העבר הנוסטלגי שבשיר אפשר להבין מה חשוב, מהם הערכים, מה השאיפות. אז למשל, אולי נחשוב מה המאפיינים שראינו עד עכשיו בשירים של נוסטלגיה ישראלית. כן, קולקטיביות, רבים. ויש חולות, ויש סביבה כפרית חקלאית כמעט תמיד. יש עבודה. כן, יש זמן איטי. זה בהחלט תאבויים שיש עבודה, לא לכולם יש, אתה יודע. כן, כאן עבודה על שפת הכנרת, וימים ארוכים, זה עוד פעם הזמן הזה הארוך, הממושך. ובדרך כלל פשטות, צניעות, אולי הסתפקות במועט. וכמעט תמיד סביבה כפרית וחקלאית. אני משתדל, כן, משהו. טוב, אני בסדר, ישמעו אותי יותר טוב. אז תראו, עוד שיר אחד מהנוסטלגים הישנים, זה כתב אותו שלונסקי. עכשיו, שלונסקי בתחילת שנות ה-20 בילה 3 חודשים במחנה העבודה של גדוד העבודה ליד עין חרוד. כמו שאתם מבינים, בגדוד העבודה לא היה ספר. התקופה הזאת בשביל שלונסקי הייתה תקופה קשה מאוד כנראה. למשל, הוא החביא את מחברת השירים שלו כדי שלא ידעו שהוא כזה אינטליגנט, ובעבודה הוא לא כל כך הצליח, אז בסוף העבירו אותו להיות מורה. האחיות שלו שם הצטיינו יותר בריקודים, בנגינה על פסנתר. אבל 25 שנה יותר מאוחר הוא כתב שיר נוסטלגי שמתגעגע מאוד מאוד אל התקופה הזאת, והוא את הזיכרונות מייחס להרי הגלבוע. שאתם רואים פה את התמונה של המאהל של גדוד העבודה בעמק ישראל, והרי הגלבוע, הוא אומר, הם זוכרים את מה שהיה, מה שהיה אז. לשיר הזה יש שתי מנגינות נפלאות, אחת של נרדי ואחת של לברי, אז חילקנו את המילים חצי חצי ביניהם, ואנחנו נתחיל עם המנגינות.